שלום. שלום וברכה. וואו, איזה מרגש. איך קוראים לך? קרן, קרן, נעים מאוד, אני האיש מהעתיד. זה השם שלך, האיש מהעתיד? כן, מקורי. מה העניינים? מה קורה? איך קוראים לך? מאי, קוראים לך? אני האיש מהעתיד. שלום. נעים מאוד. נעים מאוד. איך קוראים לך? נטע. היי, נטע. אני אישה מהרבה. אז האמת שאני ממש נרגש ככה להיות בתקופה שלכם, כי קראתי עליה ושמעתי, אבל אתה יודע, זה שונה להריח את הריחות של הזיהום אוויר, וממש לחוות את הלחץ ברחוב, ולראות את הפקקים, ולראות את העצבים של האנשים. בעתיד זה לא... אין את זה? כל הפלגן הזה? לא. אנחנו בתקופה התרבותית כבר, בתקופה שבה בני האדם התחילו לפעול ביחד, ולפתור את הבעיות. תסתכל אותי לדעת איך כאילו... איך אתה מרגיש את התקופה הזאת? יש דברים שמציקים לך? בתקופה הנוכחית מה שמציק זה באמת הרבה רעש, פקקים, זיהום, פוצצות של האוכלוסייה ואין כל כך הרבה תכנון לטווח ארוך. אני מקווה באמת לעתיד שהדברים האלה יותר נלקחים בחשבון. לפני אלפי שנים, האדם אשר היה מקבל את ההחלטות החברתיות בעבור שאר האוכלוסייה היה זקן השבט. אבל מאז ועד היום, הידע האנושי גדל אלפי מונים. היום לא היה עולה בדעתנו לפנות עם בעיה רפואית או תחבורתית סבוכה למישהו שהוא פשוט חכם באופן כללי, אלא היינו רוצים לפנות למישהו שהוא עתיר ידע רלוונטי לנושא. לצערנו, הרעיון הזה לא מיושם עד תום בחברה שלנו, ואנו עדים לכך שפעם אחר פעם, עובדי הציבור שנבחרים להיות אחראים על הנושאים שנוגעים לכולנו, לא מבינים בהם דבר. אבל הרבה יותר גרוע מזה, הם משתמשים בתפקיד שלהם על מנת לקדם את האג'נדות הפוליטיות או הכלכליות הפרטיות שלהם. בפרויקט ונוס אנחנו הרבה פחות מעוניינים בשאלה מי ינהיג, כמו שאנחנו מעוניינים בשאלה מה התוכנית. אם היינו נתקלים בבעיה קולקטיבית שדורשת החלטה, היינו דואגים שאנשים שזו המומחיות שלהם יפרטו לנו מהם אפשרויות הפעולה השונות, ידגימו לנו יתרונות וחסרונות, ושדיון ציבורי הוא זה שיוביל בסופו של דבר לבחירה, ולא האינטרסים האישיים של המנהיגים שלנו. שמעת על הקורונה? מגפה כזאת. כן, אנשים התחרפנו, מסכות, זה, חיסונים. אני ככה טיפה הייתי מבולבל כשקראתי על המשבר הזה. כאילו מי בעצם היה אחראי לנהל את כל המשבר הזה? הממשלה. הממשלה שהם רופאים? לא. טיפה משונה, כי אצלנו מגפות, בדרך כלל מי שמטפל בזה זה אנשים שמבינים בנושא. כאילו פה זה נראה היית חושב שזה ככה ינהלו את זה, אבל לא ניהלו את זה ככה אצלנו, האנשים של הממשלה ניהלו את זה. ומי ראש הממשלה בעתיד? אין לנו בדיוק ראש ממשלה, זה לא בדיוק עובד ככה. וואלה. אנחנו פחות צריכים כזה מישהו שישלוט בנו. יש כנסת, יש נשיא, יש משהו? לא, כל השיטה הזאת של פוליטיקה היא... אפילו אתם גוררים את זה 150 שנה, לא? משהו כזה, זה מסורת טיפה מיושנת, כאילו, בעולם של ידע, ואפילו אצלכם מתחיל להיות ידע. זה קצת משונה לבחור בן אדם שהוא חסר כישורים לתחומו. האוכלוסייה בעולם היא יותר ממה שאצלנו? היא מיוצבת. היא בהתאם אנחנו מבינים שקודם כל אנחנו צריכים להיות כמות אוכלוסייה, בהתאם ליכולת הנסיעה של כדור הארץ. אז הגבילו ילודה? זה לא הגבילו, זה אנשים הגבילו את עצמם, אנשים פשוט לא, הם הבינו את המשמעות של זה, והם ידעו שאם יהיה ילודה בלי סוף, ואם זה ימשיך לגדול ולגדול ולגדול, אז כמו שאמרתי, יהיה פיצוץ אוכלוסין, יהיה מלחמות, אנשים יריבו על משאבים, והם זכרו איך זה היה בעבר, והם לא רצו לחזור לזה. אם תשימי לב, גם אצלכם יש מדינות שיש בהן ילודה יותר נמוכה, ויש מדינות עם ילודה הרבה יותר גבוהה, נכון? זה לא שמישהו מגביל במערב את הילודה. אז בלי הגבלה, זה קורה באופן טבעי, לאנשים נהיה יותר מעניין בחיים, יותר דברים לרדוף אחריהם, ולעשות 8 ילדים, כשההישרדות היא הרבה יותר גבוהה, זה לא נהיה דבר כזה חשוב. זה בעתיד יהיה מדינת ישראל? זה לא בדיוק כמו שזה היום, כן? זאת אומרת, אנחנו יודעים שפה הייתה מדינת ישראל, אבל זה לא חשוב כל כך לאנשים באותה מידה. זאת אומרת, מה, אין טריטוריות יותר? לא במובן הזה. את יודעת שאם נלך עוד 2000 שנה אחורה, היו פה שבטים, 12 שבטים. נכון. לא זוכרת איפה הטריטוריות עברו, של 12 שבטים. וגם בנסיכויות גרמניה, רוב הגרמנים לא יודעים מאיזה נסיכות הם באו, ולא זוכרים מה היו הטריטוריה של כל נסיכות. אז רגע, אז בעתיד כאילו החילוקי דעות האלה גם ייגמרו, נגיד בין יהודים וערבים, או עם אירופאים, או עם כולם, זאת אומרת, הכל מטשטש. גבולות האלה מטשטשים, נהיים כמו איזה פריט היסטורי. איך אתם נעים בין מדינה למדינה? עדיין טסים? לא, וואו, איזה שיטה מיושנת ובזבזנית של אנרגיה.
יש לנו רכבות בריחוף מגנטי עם תעלות ואקום בתוכן. על פני הימים והאוקיינוסים? מתחת, כדי שהמזג אוויר לא ישפיע ואתה יכול 24/7 לנסוע ואין לך בעיות של מזג אוויר. והן טסות במהירות גבוהה מכל מטוס שלכם, אבל בשבריר מכמות האנרגיה הנדרשת, וכמובן הרבה יותר בטיחותי. זהו, האמת שקצת קראתי על התקופה הזאת, אבל זה שונה להיות פה ולחוש את העצבים בכביש. זה לא ככה מאיפה שאתה? לא, התחבורה שלנו היא מראש יותר טובה, אני מגיע מכל מקום בעיר שלי לכל מקום ב2 דקות. וואו. איך זה קורה? קודם כל פשוט כי היא בנויה בצורה מתוכננת ומסודרת. הערים פה זה כזה, כל בלגן, לא מתוכנן, לא מסודר בשום צורה. אין איזשהו ניסיון להתאים בין כמות האנשים שגרים לבין התחבורה. תבנה לי עולם אופורי, כי אני חי את המציאות הזאת התל אביבית, אני כל הזמן מנקה זבל, אנשים לא אכפת להם, להביא מחרבנים כאן בשדרות, אוויר לא טוב, תוכל לתאר לי את העיר העתידית שלך? קודם כל, העיר היא מתוכננת כמו שאצלכם בניין מתוכנן. זאת אומרת, מגיע מהנדס, הוא יודע כמה אנשים צריכים לעלות ולרדת בבניין הזה ביום, והוא מתכנן את המעליות בהתאם. לכן אין לכם פקקים במעליות. נדיר שמגיעים ואומרים, וואי, הייתי שעה בתור למעלית. אז אותו דבר התחלנו לעשות בתכנון ערים. ידענו שצריכים להיות כך וכך אנשים, והם צריכים להגיע מכאן לכאן כך וכך. ובנינו את המערכת התחבורתית בהתאם. העיר עצמה מתוכננת. הערים שפרויקט ונוס מציע מתוכננות מראש ועם חשיבה כוללת. הפריסה של האזורים השונים מחולקים בצורה שמאפשרת מעבר מהיר ויעיל ללא פקקים וללא זיהום וללא רעש. במרכז העיר נמצאים מרכזי הבקרה והתרבות, בטבעת קצת יותר חיצונית נמצאים הבתים הפרטיים ואיפה שאנשים גרים. בטבעת החיצונית ביותר נמצאת החגורה החקלאית שמייצרת מזון מבלי שנצטרך לשנע אותו מעבר לים או לאבד טריות ולבזבז דלק. העיר בנויה בצורה שהיא חסכונית באנרגיה ומתבססת על אנרגיה ירוקה. יש לה מערכת מחזור ושינוע פסולת תת-קרקעית, וכל אזור בנוי בעיר מוקף בצמחייה ומדשאות, כך שכמעט אין הבדל בין העיר והטבע. וואו, היה לי ממש כיף לדבר איתך. איתי את חוזר. אני חושב שאני אטייל פה עוד כמה ימים, ונראה אם אני אעבור לתקופה אחרת או אחזור על התקופה שלי. ואתה מחפש כאילו חברה למסע הביתה. את רוצה גם? דבר איתי.